שלום וברכה לכולם. אנחנו היום יום שני כ"ג תמוז, זה ההילולה של רבנו הרמ"ק, רבנו משה בן רבי יעקב קורדוברו בעל התומר דבורה תדליקו נר, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל אמן. הוא היה המקובל ועד הארי הקדוש, וכשהוא לפני שהוא נפטר שאלו אותו מי יהיה אחריך, אז הוא אמר להם שיראו בלוויה שלו, ואז גילו בלוויה שלו את הארי הקדוש. אנחנו לומדים פרשת מטות, פרק ל"א, אומרת התורה: וידבר השם אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים אחר תאסף אל עמך. של רבנו האור החיים הקדוש גם כתוב וידבר, לשון קושי, וגם למי לאמור? משה רבנו יגיד את זה לעם ישראל, שמה, שינקמו את הנקמה? אז גם כתוב נקום נקמת בני ישראל, נקמו נקמתכם. אומר רבנו חיים ברבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן. חכמינו זכר לברכה אומרים שכשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שהוא צריך להיפטר מהעולם, אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא שהוא ראה כל כך הרבה ניסים ונפלאות, הוא רוצה להמשיך לחיות, להראות, לספר לעולם את הניסים הנפלאות, כל מה שהוא ראה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה לחיות עוד הרבה שנים, תעכב את הנקמה של בני ישראל מאת המדיינים. זה תלוי אחד בשני, נקום נקמת בני ישראל ואחר תאסף אל עמך. אם לא תנקום עדיין, תוכל לחיות עוד שנים עד שתחליט תנקום, אחרי הנקמה אז הוא ייפטר מהעולם. וזה בעצם היה ריצוי למשה רבנו להיפטר מהעולם. למה? כי הוא רוצה לנקום נקמת השם. ברגע שמשה רבנו התרצה, אומרים חז"ל, נהיה קשה לקדוש ברוך הוא איך משה רבנו עכשיו ייפטר מהעולם. מי ימליץ יושר על עם ישראל? אומר רבנו האור החיים הקדוש, זה כתוב בפסוק שלנו, וידבר השם אל משה לאמור. למה יש פה וידבר? למה יש פה לשון אז, לשון דיבור קשה? בגלל שני הקשיים האלה, הקושי הראשון שהיה למשה רבנו להיפטר מהעולם שהוא רצה והוא ביקש שהוא ימשיך לחיות, והקושי השני זה אחרי שמשה רבנו התרצה, שכביכול הקדוש ברוך הוא היה לו קשה, מי ימליץ יושר עכשיו על עם ישראל? השם יזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שלכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.